Bat işte. בוא נלך לעץ שלנו. אמא. ניסה נצטרך לשנות את השם שלו. בן גוריון אמר. אי אפשר להופיע על במה בישראל עם שם כמו בוים. זה חיקרו לו, ניסן עץ. את יודעת שלבן גוריון לא באמת קראו בן גוריון? באמת? קראו לו גרין. אפילו לראש הממשלה אין פרוטקציה. גרין? עם השם הזה הוא יכול להיות ראש ממשלה באמריקה. יהודי לא יכול להיות שם כלום. ברק. גיטה. וזה התלוש האחרון שלך. אני צריכה לאכול כפול עכשיו. אם תהיה לכם בת, חשבת כבר על שם? אני לא רציתי שהיא תהיה. אז וחלילה, גיטה, אל תדברי ככה. היא זזה, את מרגישה? שלום, צברית קטנה. זאת אני, חברה של אמא שלך, שרית. זה השם שהציעו לי בבית חרושת. מוצא חן בעינייך? נו, ניסן. נתנו משהו בלשכת עבודה? אה? או שעוד פעם חלמת? מדף קריכן, מדף לקנה, ריינגן, מדהנט אנדרק. עד שיזרקו משהו. דיאסט? פה זה לא שם. פה, שם, הכל אותו דבר. אנחנו ניסע לאמריקה. אמריקה וצ'ונמק ופדרמנט. תפסיקי כבר עם האמריקה שלך, טוב? דריי סיפיור שלי. צל דנטת דולן. ממי, דברי עברית. הוא ייתן לך הכל, אתה תקבל כל מה שאתה רוצה. רק הוא יכול להציל אותנו מהמדבר הזה. איפה הוא היה כשהיינו בגיהנום של טרנסניסטריה? אני לא רוצה לשמוע עליו. פוסס תקטין. גיגר? עסקתי עבודה. סולל בונה. זה זמני עד שאני אתחיל להופיע עם התזמורת. התזמורת. האורקסטר מחמנדון. עושה תוצא פייר. מאזיננו היקרים, כעת מסודר תוכניתנו היומית, המדור לחיפוש קרובים. זה מתחיל. נו, ניסן, קים. קים שוי ניסן. אני לא מחפש אף אחד. נו, הרו. נו, ממה, תאחרי. ניסן. לא, לא, זה לא בשבילך, אירי. הילד. הוא משחק בחוץ. אמא שלך. איתי דבי, גיטה, יש הרבה אנשים לחפש, אה? פנו לגליה, הגיצה
מאזיננו היקרים, המדור לחיפוש קרובים. איציו הרציג, יליד סירצ'ה ברומניה, מחפש את דודו סרול לייב קאץ ושלושת ילדיו. והוא לאחרונה בגטו מוגילב שבטרנסניסטריה בשנת 1942. דוד ברגמן מפריס מחפש את אמו הלן לבית פרייליך. היא ראתה לאחרונה במחלה דרנסי ב-17 ביולי 1942. מרים זמל לבית ארד שעלתה לפלסטינה מהעיר בלוט שבפולין בשנת 1936, מחפשת את אביה משה ואימה אתל ואת אחיה נתן, מוטל וברל. קטרינה נויפלד מברלין מחפשת את אימה מטילדה בת צילה ומשולם לוי ואת אביה זיגמונד וכן את אחותה התאומה אלזה ואחיה הבכור אמיל. נראו לאחרונה בשנת 1942 במחנה דכאו. כל היודע דבר המקומי מטעם מתבקש לפנות לתוכנית הלימודית בדואר 21. שלמה חיים דיקבורניק מחפש את אחותו היחידה שיינדל ברכה. נראתה לאחרונה בווינה ביוני 1942. סלומונה לוי מטורינו מחפש את אשתו מדלנה רות ואת בנו תומאסו, לאה אברמוביץ' לבית שטיר, מרובנו ובחובים, מחפשת את בעלה אהרון ואת בנותיה פניה ואיבה. נראו לאחרונה ב-8 בנובמבר 1941. זהו, כבר נגמר. מדברי שר ההספקה והקיצור, מר דוד יוסף. תפס מרזוי והלוחנקופ. עם שמוכרח לקלוט המוני עולים. אני הייתי יכולה להיות המיניסטר. אתה שומע, אדון יוסף? אני יכולה ללמד אותך איך לעשות פרנוסה. לא תסתכל. אני מביאה חורים, היא מתקנת. אם אני מביאה את כל זה מתוקן עד מחר, נקבל כפול כסף. היידה, היידה. הודיע לכנסת. קווי היסוד בתכניתה, על כוונתה ללחום מלחמה שיטתית נגד יוקר החיים. אנחנו מתחילים במשך החודש הזה תינוקות לא אוהבים שם. כמה את אוהבת מוזיקה של שוורצס? כמה זמן אתם מחפשים את הבעל של החנוצה? ריאנק. נא. הוא מחפש אותנו. סורב אותו מנקי. עכשיו את תדברי עם הרדיו? תשלמי כסף, יהיה רדיו. את יכולה לדבר עם אברה מהמקולת, המאחר. הוא מסדר הכל. הוא ותיק ויש לו גם פרוטקציה. והוא גם אוהב בחורות יפות. פינת הג'אז. נאזין כעת ללילה בתוניסיה. בביצוע התוצרן הג'אז, דידי גילה. ניסה. תיכנס, תיכנס. נו, תשימי כבר הכל, נו. אבא, אבא, חכה, חכה, אני רוצה לבוא איתך. זה דידי. בעל שלך שמענו מיליונר. כן. בגולדן המדינה, ינקל דורך על מדרכות של זהב. תעתה, איך אומרים רדיו בעברית? זה הכל? תגידי תודה על ההתברך שמו שלכם שאנחנו שכנות. רק בגללי יש לך פרנוסה. קפצונן, הובל סכסר, גפה. דיזי. נו, דיזי, דיזי, דיזי. זה אבא שלך מאמריקה, ניסן. לתזמורת חדשה דרושים נגנים. הבחינות תתקיימנה מחר בבית העם בשעה 5. ההופעה הראשונה תתקיים בשמחת תורה אחרי ההקפות. לא, אל תחשוב על החצוצרה שלך. עליך, הקפות, נגמר חצוצרה. לכל עבודה,
כל עבודה, גם בתזמורת, אתה צריך פרוטקציה. אתה הבנת את זה שלמה זו? שמחה תורה. למה נאכל בראש השנה? גפילטה ג'אז? גפילטה ג'אז, גפילטה ג'אז. אביחי, פוסי, נמי ורב רוחי. היידה, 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 סריקה. כחוממי. כמנסן, כן. נימונחי. אגני ברוכי חלז, יאללה, יאללה. לא, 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 לא. חתם ורזי, דן ורזי, אגני ברוכי חלזי. דן ורזי. פינת הילד. נשמע פינת הילד. עוד מעט לילי ורשל. הם תאומות. הם ישבו איתנו כאן, הם יהיו חברות שלך, ונשמע כולם ביחד את הרדיו, את פינת הילד, אה? גליקומוב. שהיא תדע איזה סקנדל היא תעשה. כשי עברתם את המלחמה, כבר אתם רוצים לעשות ילדים. צודקת. איך נאכיל עוד פניסן? אבא באמריקה, לפחות תחשוב על זה, לנו המון אוכל, לא תלושים. בשבילי אבא זה מת. אסור להגיד דברים כאלה. ידיים שלי מוסות את זה לבד. ידיים, די, מספיק. פה זה לא שם. מימי? אוי, זה אני, מה פתאום אני? זה הקלה שלי גיטה. לא נזהרו השלמה זלם. אבל הבעל שלך יש מזל. תבקשי ממנו שישלח חבילות מאמריקה. אני מוכר את זה פה בכפול מחיר. כולנו נרוויח. אני אמצא אותו, אני שומעת רדיו כל יום. או, רדיו זה גישפט. הרדיו של השכנות שלך, אנוצה. יש שוק לפירמה גלובוס. תשכנעי את היווניה הסכנה למכור לי. ניתן לה את הזמיר הזה במקום. סגרנו 750. נו. אברהם! חברים, חברים! גם בגן עדן יש תור. אתם יודעים למה נסע המיניסטר דוב יוסף לאמריקה. הוא כבר ילמד אותם שמה שלמות מרעב זה הכי בריא. אוי! שיינה פונן. פה כל אחד נראה שקץ. במקום פרח. פנוצה, תיזהרי מפקחים. כל אחד יכול להיות משלהם. מה זה פקחים? מול גרמנים, אה? ככה. אפשר סוכריה? רק נשקת שייניק. רבקה. גם בשטח זה. למה את לא אומרת לי איך אתם השגתם את הרדיו? אני ישנתי עם הרדיו. כל הדרך באונייה שמרנו עליו. אולם בתקופת המעבר. עד שנעשה למרחק. חביבה רייק. עונייה עם שם של אישה. כולם ישמעו ברדיו. ובראש השנה יתברך שמו. הם ישבו איתנו. בהנהגת משטר צנה. או מוריסו מרלוס. תוארי סינפאי, הפנן ויפוסופוס. או מוריסו מקרוס. מרלוס אלי ראש אוסטס הריקה. מוריס הגדול, הוא אוהב לאכול מול האור, ומוריס הקטן, הוא לא חשוב. יפה לכל משפחה,
בן תורפס איזו פוס פרטי, אימא. איזאת התקתי שונא, אילי ניקי ירשל. אחותי מריאן לא הצליחה להבדיל ביניהם. הצלחתה של המלחמה ביוקר החיים יותר אולי מכל סעיף אחר בתוכנית הממשלה מתנה את קליטת עלייה וביטחון המדינה. כן, כן, היא הלכה בסלקציה האחרונה. הפיתוח מה זה? אתי פרנקל נסיק אספר או ששומע? בוא תפיה פמיליסיס מסום הדור חיפוש. מודוס אסטולורוס או פוס פמיליסיס. ואת הבטחת שתתקני לי את השרוול. היא צודקת. בתכניות כלכליות. ניסן, שמעת שמקימים בבית העם תזמורת פועלים? אמרו ברדיו. אם אתה רוצה, אני יכול לעזור לך. משם, תגיד לי, יש שם איזו בחורה שגרה כאן? שריקה. שריקה? היא לא אשתך, נכון? לא, לא, היא שכנה, חברה שלנו. יש לה מישהו? היא לבד. אבל אתה יכול להכיר לי אותה? ואני אעזור לך בבחינה. אני חצוצה. אבל אולי תהיה לך יום אחד. שריקה, תכירי, זה יזהר, חבר שלנו, חדש, מהקיבוץ. שריקה, שכנה, חברה שלנו. נעמד. שלום. אני צריכה ללכת לעבודה. איפה את עובדת? בית חרושת לנורות, שמורות לילה. אני יכול לדבר עם מישהו, להעביר אותך לבוקר. לא, לא צריך. דיזי גילספי? יש לו מחר הופעה בפריז. אולי אזמין אותך להופיע ביחד איתו באמריקה. את רוצה לאמריקה? רק אם אתה. אני לא. אז גם אני לא. זה נכון שהוא זז על הבמה כאילו יש לו סחחורת? יום אחד דיזי יבוא לישראל ואני אגיד לו, דיזי, עכשיו תורי לעשות לך סחחורת. בוא. לך, לך. ערב טוב. שלום, אברה. נו, יפי עם הגרביים שהשארתי לך ליד הדלת. תודה, אבל אני לא צריכה כלום. שריקה, יש לי פרנסה טובה, מכולת, בית. יש מקום גם בשבילך, אה? לילה, לך לישון, אברהם. שריקה, רגע. מוישלה, הבן שלי, הוא צריך אימא. אצלי תהיה לך כל יום ביצה טריה. ניסי, בוא, בוא. נו, נו, נו. קוטיניו. מה קרה? אתה כל כך דומה לו. אני ההפך ממנו. לבקשת רבים ממאזיננו, נחזור שוב על הרצפט מן השבוע שעבר. החלמית. המוכרת לכולנו כחובי זעם, או כלחם ערבי, מהבת לבשר. לכולנו. החובי זעם הפילה אותנו מרעב בזמן המצור בירושלים. כלחם אפשר להכין אותה בצורות שונות, מהווה מטוגנת, או תחליף לבשר. שלוף, היי לילו, לילו, לילו.
לילו, לילו. עמוד ישר, הרם את הידיים לפנים, אחת. כפות את הידיים כלפי מטה. אפילו בן גוריון לא היה דואג לך לכל כך הרבה חורים. הורד את הידיים למטה, קצת לאחור. רבקה, כמה שילמתם על הרדיו? יש שוק טוב לפירמה גלובוס. כולנו נרוויח. לא חס וחלילה, רק לא הרדיו. ניסן היה אוסף לי את הבדלים של הסיגריות בגטו. עשיתי כסף טוב. גיטה, איך ידעת שניסן זה רק הוא ולא מישהו אחר? בפעם הראשונה שראיתי אותו, אז בשיירת פליטים, התחלתי לרקוד ולרעוד. באותו לילה נכנסתי להיריון עם אביחי. באותו לילה? איזר, הבחור מהקיבוץ, מרגישה אליו. מה אני כבר יכולה לתת לו, גיטה? אצלי הוא לא ירקוד, הוא רק ירעד. אם יהיה לי בן, אני אקרא לו ליאון על שם אבא שלי. בן גוריון לא יהיה מרוצה. אז מה? תנשקי את הצלב, מרישקה. תאכילי את החזירים, מרישקה. יזוס, מריה. 3 שנים הסתתרתי כמו אח בראש. דון גרין, גיטה. רק גיטה, אתה לא תיקח לי את השם. כשמחנטוכס. את זה בן גוריון דווקא מבין. איך הפרנקיות האלה השיגו רדיו, אה? הפירמה גלובוס שלהם שווה הרבה כסף. את לא מתבייש לדבר ככה. נישט ונונזר. בסדר, בסדר, כולנו יהודים. גם בן גוריון אמר ככה. גם בן גוריון הוא לא משלנו. אני גם איתו את רוצה לריב? אם הוא היה משלנו, הוא היה נותן לנו חלב ודבש, לא? לא ככה הבטיחו, נכון? מה זה? מאיזה תלושים זה? עלים של חובזה. אני בישלתי מהרצפט של הרדיו. זה גדל בחצר, ממש פה. ברדיו אומרים שזה מאוד בריא. קוטן, אמן. בגטו אכלנו זבל מהאדמה. שלא תכניסי את זה לפה. את תראי לי את התינוק שבבטן. לא יכולתם להתאפק, אה? כמו כלבים. בלילה יושנים. אביחי. לי בברנד ואנס ישמעת. תצום עיניים, תדמיין שוקולדה. לא תאכל, אם לא תאכל תהיה גברת לוף. הנה, ככה, ככה. אתה רואה ככה, 7 זיתים, זה כמו ביצה. תאכל. גוד בוי. גוד בוי, לא תאכל זיתים. מה זה גוד בוי? גוד בוי זה ילד טוב באנגלית. נכון, ניסן? את חושבת שבאמריקה לא ידעו מאיפה באת? לא רוצה. דליקטס. אוכל. אוקיי. אם רבקה תשיג ביצים, היא תתגן לנו קציצות מהחובזה. באמריקה לא יהיה לנו זבל כזה. אני יודע אם בכלל יזהה אותך. כמה נשים יש לו וילדים? ניסן, בליטס נשקן וסר. זה תתה שלך. כן, תתה מושלם. עוזב את המשפחה שלו ל30 שנה ונעלם. לא לפני הילד. הוא ילד לא מבין כלום. גוד בוי, גוד בוי. בוא, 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 בוא. תגמור את הבית, את הזיתים, בוא. תוכל.
מי החברים שלך בעבודה? אחד, ליזי. נשארה עוד קצת מרגרינה. איפה למדת לבזבז ככה? אצל הגויים שלך, אה, פרינצסה? מאמן. אל תעשי את זה. את רוצה שילד ילמד להיות גוי? אה? ובגללך יקחו לניסן את העבודה. עד שהוא ישיג עבודה. תפרקי קודם את המזוודה שלך. הכל אצל נשאר ארוז. חייל מזוודות. תעתה, ליזי שלך. על מה המנגן? חצוצרה. אתה תראה יום אחד אנחנו עוד נופיע ביחד. איזה שטויות אתה מכניס הילד לראש, אה? עוד פנטזיונר, זה מה שאנחנו צריכים במשפחה. ממי שווייקשטיל. וחי. יחוף, אז תטנקשניש ארנסט, איבר דפקת את האורקסטרה. איך אני יכול לחשוב על התזמורת אם אין לי חצוצרה? היא מכרה אותה, את החצוצרה שלי. בשביל חצי לחם ושני תפוחי אדמה. אה? וגם אבא שלך היה עושה אותו דבר. נו, תצטלבי שיקסה, למה את לא מצטלבת? תפסיקי להציק לה! ואתה תגיד תודה שאני מכרתי את החצוצרה שלך לגרמנים, אחרת אתה יודע שאנחנו היינו מתים מרעב. אני שברתי את החצוצרה. עם אבן שברתי, את לא מכרת לגרמנים כלום, גורניש מכרת. חתיכת מתכת. אני לא צריך כלום בשביל לנגן, מאמה. כלום. אני גם אף פעם לא הפסקתי לנגן. ואני לא רוצה לשמוע יותר על הדרק הזה בניו יורק. בשבילי הוא מת. אברהם שילם מראש. תראי כמה כסף הוצאתי ממנו. נתחלק רצי רצי. אנחנו לא מוכרות. אתה בסמישיק? זה הרבה כסף. לא, אל תהיה טיפשה. הבאתי רדיו זמיר במקום. תוצרת הארץ, לא פירמה גלובוס, אבל המדור חיפוש בדיוק אותו דבר. המדור חיפוש, הלוואי שיסגרו אותו, סתם נותנים אשליות באנשים. מה זה משנה לך רדיו קטן, רדיו גדול? רק הרדיו הזה, שום רדיו אחר, ותגידי לאברהם שיעזוב אותנו. למה אני מתעקשת? מחפשים פה, מחפשים שם אותו דבר. אמא שלך, היא נהיית קצת משוגעת. בראש השנה בשולחן, מוריס הגדול, מוריס הקטן, מאיש שלכם. יידן אופנינסל. ועוד גאית פן יידן אופנינסל. זרגי זגדי יידן אופנינסל. דרי שיפן זנן גוויין גניקי ברצפירנט אונצאלה אין טרנספורט פין רודוסקין אושוויץ. נשטפון אונזרר. In Auschwitz hab mir gelernt Yiddish. Und die hast gemeint, dass die Frankinien fast ein Gur nicht. Lach, אין מה לשמוע במדור לחיפוש קרובים, כי אותך אף אחד לא רוצה למצוא. וגם באמריקה לא אוהבים אנשים כמוך. Ich will Gurkain Geschäften mit dir. Thank you.
שריף. אוח, יסו. יסו, יסו, יסו. יסו, שריקה. אמריקה זה רחוק או קרוב? אולי אמריקה זה ברדיו. גוד בוי. תליה. אני יכול לקנות שוקולדה? לא, זה מתנה לרבקה לחג. את חושבת שתקני את הסליחה שלה? ואל תגידי לי שלכל בן אדם יש מחיר. לא, זה רק החיים של הבן אדם שלא שווים כלום. וזה... זה ביצים בשביל הקציצות חובזה של רבקה. שיהיה קצת טעם, אה? אבי, תיזהר, לא לפיל. מה איפה מבינת הילד? גם היא החזיקה טוב טוב את צלחת הממתקים שלה. ואחר כך היא מכרה אותם בכפול רווח, אה? בואי. אבי, חי. תגיד לרבקה, קל איכרוניה. מה זה? זה שנה טובה ביוונית. לך. רבקה, אני מביא לך המון מזל. ברוכה אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שחיוני. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שחיוני. עכשיו תורי. שהיינץ זה יריד ברך שמו הרט. שקידשנו במצוותיו להדליק נר של יום טוב. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. תגידי, בבא, איך האנשים ברדיו יצאו מהקופסה? אף אחד לא רוצה להיות סגור. גוד בוי, גוד בוי. גוד בוי. הכל הזה, זה בא מאיפה שאנחנו באנו? הרבה יותר רחוק. הלו? סוכנות? זה מדור חיפוש? טוב, טוב. תכתוב. רבקה בוסל, הבת שלה שריקה, הן מחפשות... בבקשה, עד יום כיפור, בבקשה. נו, רבס נשתי שרייבנן עברית. לא, לא, הרווס נשבי שרייב מנו אוף עברית, הרווס... לא, איך כותבים רבקה בוסל? בוסל, ב' ו' ס' א' ל'. מייחנן? פון ויזיינן זה. רודוס. רודוס. תסור, או איך את קלרנט יידישן אושוויץ? איך בן דוגו בויון? רודוס, אי ביוון. כן. גמר חתימה טובה גם לך. אנוצה, כן? אני יזהר.
נו, אתם עם השמות הגויים שלכם, אה? מה זה איזר? איזר זה... עושה אור. יפה. אנוצה, תיזהרי ממנו, הוא פקח. השיין הפרנוס זה, אה? מלשין. נו, תלך, תלך, תלך לראש ממשלה שלך, תלך לה למיניסטר שלך, תגיד שתפסת את הספסרית הכי מסוכנת במדינת ישראל, אה? נו, נו, תיקח אותי לבית סוהר, למה אתה לא לוקח? תיקח, תיקח, תיקח. בבקשה. פה זה לא שם. זה בשביל רבקה וסריקה, ו... זה... זה בשביל הילד שלך. הוא כל כך רוצה סוכריה. לך תיקח. נו, זה התור שלך. רבקה, כיוונת אלו 180 גלים קצרים? אפשר לתקן את זה. לא הכל אפשר לתקן. אני אמכור את הרדיו לאברהם. תגיד לאמא שלך, ניסן, בכסף אני אסע בחזרה לרודוס. תהי? זה סלו מקסן הפאוסטי רודוס. איסי מנה. אירות הקסין הפאו. מישהו צריך לשים להם הצבע? דוד שלי, מוריס הגדול, מביא לנו את הרדיו מהתונה. מתנה לחתונת הכסף של אבא ואמא. מכל הכפרים באו לראות את הפלא. כשחזרנו מאושוויץ, מצאנו את הרדיו אצל השכנים שלנו, משפחת קזנצקיס. הלוואי שזה היה קפה אמיתי. שכנים טובים. שמרו לנו על הרדיו כל המלחמה. לא הפסיקו להאמין שאנחנו נחזור. אני בכלל לא רציתי לקחת את הרדיו, אבל אמא... בלי המדור לחיפוש קרובים, מה ישאר? טרנסניסטריה בשנת 1942. מרים זמל לבית ארד, שעלתה לפלסטינה מהעיר לוצק שבפולין בשנת 1936, מחפשת את אביה משה ואימה אתל ואת אחיה נתן, מוטל וברל. ג'ק בים מניו יורק, לשעבר ינקל בוים, מחפש את אשתו חנה אנוצה ואת בנו ניסן. ראה אותם בפעם האחרונה בסירט בוקובינה שברומניה בשנת 1919. כל היודע דבר על מקום המצאם, מתבקש לפנות למדור לחיפוש קרובים בסוכנות היהודית, תא דואר 91, ירושלים. רבקה מוסר... דונה מסה, סטו איפן סטו רדיו! סטו רדיו איפן אגו אקוסה! ג'ק בים מניו יורק. פעם היה ינקל בוים, מחפש את אשתו חנה, אנוצה, ואת הבן שלו ניסן. דוארסט אנוצה. ניסן, אבא שלך מצא אתכם. אוי,
ניסה. אוי, התברך שמו. הם מוצאים, הנה, בסוף הם מוצאים. גם סבא מאמריקאי יהיה לי. כן. זה לאהבתי על עדן, אפילו לא למוי שלי. זה הוא קרא לך ניסה. הרבה יהודים נסו אז לאמריקה. הוא הבטיח שהוא ישלח כרטיסים כשהוא יסתדר. לקח לו זמן. הוא לא אשם שהתחיל המלחמה. למה הוא לא בא להציל אותנו? מי יכול היה להציל אותנו? אפילו הקדוש ברוך הוא לא הצליח. רציניה. עוזב אותך לפני 30 שנה ואת לא הפסקת לאהוב אותו, אה? אל תליבה ורני זוהר ומילך. זה הסייטה של הילדים שלך. של אביך, של התינוק בבטן. ואולי תהיה לנו גם איזה מיד עליה, אה? איזה סברי לקטנה. אני לא הייתי בבית כנסת מה שהתחבטתי איתן הנוצרים. קדוש ברוך הוא לא יכעס עלייך. אמא! אני אלך איתך, אני אשמור עלייך. לא, אביך, אתה צריך להישאר עם התאטה שלך. איך כבר חוזר? איך הביתה, אינגלה? גם אני רוצה. אתה לא יכול ללכת לתפילת יזכור, זה לאנשים שאין להם אבא ואמא. אז למה אתה לא הולך לבית הכנסת, ליזכור הזה? כי לי יש אמא. ויש לי גם אבא. אז רק לאדוני אין אבא ואמא? איזה מסכן אדוני. חפש סיגרים, אביחי. אני לא מצא פה כלום, יש פה רק עלים. שלנו זה כמו אני. תהי מאושרת, שרה. ואולי גם אמא שלך תוכל להתחיל מחדש. לא סתם בחרו לך את השם עושה אור. אגו סגפאו. אני אמרתי את זה נכון?
אנחנו נאחר לנמל. טוב. לא תוכל לזהות אותו? הגדולים משחקים, אתה לא יודע, סודות של ספינים. אתה מוכן, מוישלה? אני מוכן. כל היודע דבר על מוריס הגדול, דוד, ליאן והתאומות, איך קוראו להן? לילי ורשל. ודודה מרים, היא הלכה בסלקציה האחרונה, נכון? שכחת את מוריס הקטן. זה בשבילך, ברבי. גוד בוי. Wo bin ich? In der Heim. Anuza? Janke? Deine Schritt. Wort auch der Kind. Überall. Wie siehst du etwas, Jankel? Nachschütten. Gib acht. Nissan. Das geht. Sehr angenehm. Die kleine Avichai. בואו לסוכה. Go.
loyt wenn se mermi wenn des wat nun sie hat loyt mi in zri bin tief in nischen war war loyt in hat kai ja verwolken hat war du fuß in kel die heiße zeiten war Wart ich als die andere vergessen, doch ich lag. Du wart heut Ende, zweck nicht begehen kein Ding. Wart euch, wenn's wird werden, wirst es wart um sie. Hat Grünen weg, Grünen Wasser. Charles, yeah.